שלום, אנחנו בפינתנו, פינת ההלכה, ממשיכים בהלכות ציצית. היום אנחנו לומדים סימן כף א', סעיף ג' ד' וסימן כף ב', שהוא סעיף אחד. אומר לנו השולחן ערוך, מותר להיכנס בציצית לבית הכיסא. למה צריך לומר את זה? כיוון, אם אנחנו זוכרים מה דיברנו אתמול, אמרנו שתלית כללית היא בעצם היה בגד. ובגד אין לו שום קדושה, בסך הכל שמנו בו פתילים. נכון, היום אנחנו מייחסים קדושה הרבה יותר גדולה, כי קונים לשם מצוות ציצית עצמה. אבל הבגד עצמו הוא בגד, מתעטפים בו, אפשר להתכסות. במישהו פעם שאל אותי, הרב, כשאני הולך עם תלית, האם מותר לי לשים אותה כצעיף בחוץ כשקר? מה השאלה בכלל? הרי זה בגד. זה לא משהו, איך אומרים, חפץ שם מצווה, עם לולב אסור לי להוריד את החשמל. כן, להפסיק את זה, זה תשמיש מצווה. פועלי שלה, זה בגד. מכיוון שזה בגד, אומר לנו שולחן ערוך, מותר להיכנס בציצית לבית הכיסא. למה אנחנו היום לא נכנסים עם תלית גדולה לפחות לבית הכיסא? על אף שמותר, כדי לא ללכלך. זה לא שאסור להיכנס, לא ללכלך. רוצים לשמור על נקיות. כמו שאדם מוריד את החליפה ושם בחוץ, אותו דבר, זה מוציא את הטלית ושם בחוץ, יצא, יתעטף מחדש. אומר אמר, וכל שכן לשכב בהן דשארי. ויש שכתבו שנהגו שלא לשכב בטלית שיש בו ציצית. גם שלא לתנו לכובס אינו יהודי לכבס. והכל שלא יהיו מצוות בזויות עליו. אך נוהגים להקל לשכב בהם. לשים לב להלכה הזאת, אומר הרמה, נוהגים להקל לשכב בהם. אנחנו נוסיף פה את הארי. מה אומר הארי? המשנה ברורה פה למטה אומר את זה. וכתבי הארי ז"ל, סעיף קטן ט"ו כתוב, על פי הסוד שיש לשכב בלילה בטלית קטן, שומר עלינו מכל מה שצריך לשמר בלילה. כמובן שאדם יודע שהוא נקי, אז הוא שם טלית, וברגע שהוא שם טלית, הוא נשמר פי כמה יותר, וכשהוא מתעטף בטלית קטן, גם בשעת שנותו בלילה. סעיף ד', יש להיזהר כשאדם לובש טלית, שלא יגרור ציציותיו. אתם מכירים את החבר'ה של הסטייליסטים? שהולכים עם ציצית, ככה עם פתילים עד למטה, ידידי, שים לב שהציציות שלך לא מגיעות לרצפה. תרים, תרים קצת, איך אומרים? הגבה ציציותיך. זה מה שאומרים. סימן כף ב' אומר השולחן ערוך, קנה טלית ועשה בו ציצית, מברך שהחיינו. מדוע? זה לא גרע מכלים חדשים. ואם לא ברך בשעת עשייה, מברך בשעת עיטוף ראשון. וזה מה שאנחנו נוהגים. שברגע שאדם קונה טלית, הוא מניח בפתילים, ורק כשהוא מתעטף בציצית, הוא מברך שהחיינו. מדוע? כמו כל שאר הכלים. מה זה כלים בלשון חכמים? בגדים. כל בגד ובגד. מיסוד הגמרא, אדם מברך ברגע שהוא קונה. והיום אנחנו מברכים רק כשאנחנו לובשים בשעת הנאה. אותו דבר, פירות. אדם רואה פרי חדש בשוק, מברך עליו שהחיינו. היום אנחנו מאוד פרגמטיים. לא מברכים שהחיינו, אלא כשאנחנו אוכלים. אני הולך בשוק ורואה פרי, מה אני נהנה מזה? בסדר, זאת אומרת, אבל מדין, מעיקר דין, המשנה, הגמרא, מברכים פירות על פירות חדשים כשרואים אותם. אז אם מישהו הגיע הביתה והוא ברך על פרי חדש שהחיינו, כשהוא ראה אותו, אז בעצם הוא יצא ידי חובה. אנחנו לא אומרים לעשות כך, אבל הוא יצא ידי חובה. לכן כשמישהו יש לו על השולחן פירות חדשים, שיקח פרי אחד חדש שישים על השולחן, אתה ישר יוציא החוצה. למה? כי ברכתי עכשיו פרי, על פרי חדש שהחיינו, כל הפירות החדשים הנוספים, סוגים אחרים, שנמצאים פה, בעצם נפטרו מעיקר הדין. כתוב הספק ברכות להקל. כי אמנם היום לא נוהגים, אבל מעיקר הדין, כן. בעזרת השם, אנחנו נמשיך מחר. כל טוב.